אנחנו רוצים להעביר את מוקד הדיון שלנו אל הקריאה הרדיקלית, אל תפיסת הקדמות של מורה הנבוכים, בהקשר הרחב של איך מבינים נבואה, השגחה, מצוות, בלי ייחוס רצון של האל. אבל לפני שאנחנו עוסקים בסוגיות האלה לגופן, אלה שדוגלים בתפיסת הקדמות יצטרכו להסביר לנו, לכאורה הסבר, עובדה די מוקשת במורה הנבוכים. הרי הרמב"ם בפני השטח של מורה הנבוכים חוזר ואומר לנו, אין הוכחה לקדמות העולם, לכן בחרתי בעמדת החידוש. למה אנחנו צריכים לייחס לרמב"ם עמדה סודית, אחרת, ממה שנראה על פניו הטיעון הישיר, המפורש יותר במורה הנבוכים? ופה אנחנו צריכה להתעכב שנייה על מושג הסוד והקשר שלו לתפיסת הקדמות. אנשים שאומרים שהרמב"ם באמת האמין במושג הקדמות, טוענים את הטענה הבאה. שלילה של חידוש העולם, דהיינו שלילה של ייחוס הרצון לאל, עלולה להביא לתוצאות חברתיות הרות אסון. בעצם מושג הקדמות הוא דבר שצריך להסתיר מרוב בני האדם מן ההמון. למה? כי ברגע שאנשים יחשבו שאין לאל רצון, ושהוא לא משגיח ומעניש וגומל ומעניש באופן ישיר ורצוני את החוטא, בעצם אנחנו ניצור חברה פרועה, חברה שאין בה משמעת, כי אחרי הכל, מה ששומר על החברה, מה שמאפשר התנהלות תקינה של בני אדם, זה אמונה באל גומל ומעניש. היינו, המוטיבציה של רוב בני האדם לעשות את הטוב לא נובעת בגלל שזה טוב כשלעצמו. הם צריכים איזשהו מניע חומרי חיצוני. וללא אמונה באל, מניע כזה לא יהיה קיים באופן שיטתי. דהיינו, כשהשוטר לא רואה אותך, אתה תבצע פעולת פשיעה. ולכן, טענות פילוסופיות רדיקליות, כמו קדמות העולם ושלילת הרצון, הן טענות שיש להסתיר, בגלל שהתוצאות החברתיות של העמדה פומבית של עמדה כזאת, הן הרות אסון, הן יוצרות אנרכיה. אגב, האנשים שטוענים את העמדה הזאת ביחס למושג הסוד, נתמכים בדברים מפורשים שהרמב"ם עצמו אומר במורה הנבוכים. כשהרמב"ם עוסק בדעות, באמונות שהתורה מנסה להנחיל לקהילה, לאדם, הרמב"ם מבחין במה שהוא קורא אמונות אמיתיות לאמונות הכרחיות. יש אמונות אמיתיות, שהאל קיים, שהוא לא גוף, אלה אמונות אמיתיות. אבל בצדם גם ישנן אמונות הכרחיות, דהיינו, אמונות שבאופן בלתי תלוי בשאלה אם הן אמיתיות או שקריות, הן הכרחיות לסדר החברתי. אנחנו נקרא קטע ממורה הנבוכים, מחלק ג' פרק כ"ח, שבו הוא עוסק בשאלה של האמונות שהתורה מצווה עליהן. הוא אומר, מן הדברים שחייב אתה לשים לבך אליהם, הוא שתדע שהתורה ציינה את תכליתן של הדעות הנכונות, אשר בהם מושגת השלמות האחרונה, דהיינו שלמות האדם זה לדעת את האמת, ויש דעות אמיתיות שהתורה מציינת אותן, וקרא להאמין בהם בצורה כוללת, והן מציאות האל יתעלה, ייחודו שהוא אחד, ידיעתו, יכולתו, רצונו וקדמותו, אלה כולם תכליות אחרונות, אשר אינן מתבררות בפירוט או באופן מוגדר, אלא לאחר הכרת דעות רבות. היינו, ישנן אמונות אמיתיות שהתורה מציינת אותן באופן כללי, אחדות האל למשל, שהיא לא מפרטת את ההוכחות שצריך להגיע אליהן, אבל היא מציינת אותן כמשהו שעל האדם לחתור, להאמין ולהכיר.
גם כן קוראת התורה, חוץ מהאמונות האלה, אל אמונות מסוימות שהאמונה בהן הכרחית, היא לאו דווקא אמיתית, לשם תקינות המצבים המדיניים, דהיינו לשם הסדר החברתי. כגון, מהם האמונות האלה? שאנו מאמינים שהוא יתעלה יחרה אפו על מי שימרה את פיו, ולכן חייבים לפחד, לירא ולהיזהר מן העבירה. דהיינו, יש תחום שהרמב"ם עצמו אומר, של אמונות שהן הכרחיות, הן לא אמיתיות, ושחובה עלינו, חובה על המחוקק להטמיע בקרב בני האדם, כי באמונות האלה תלוי הסדר החברתי. אני רוצה להגיד, הרעיון הזה הוא רעיון מאוד עמוק במחשבה הפוליטית הימי ביניימית עד לעת החדשה. גם ההגות של ההשכלה חושבת שיש מיתוסים הכרחיים, זה אגב מתחיל כבר במחשבה המדינית של אפלטון, יש מיתוסים הכרחיים שבלעדיהם החברה לא תחזיק מעמד. המיתוס הוא הכרחי לסדר החברתי. או נגיד את זה בשפה אחרת, חברה לא תשרוד בתנאים של שקיפות מוחלטת של המצב המדיני המטאפיזי. זה רעיון אגב שהמחשבה הפוליטית המודרנית דחתה אותו. אנחנו מדברים על שקיפות, על העובדה שבני האדם כדי להכריע הכרעות דמוקרטיות משמעותיות צריכים לדעת מה קורה באמת. הקדמונים חשבו שזאת אשליה, שמיתוס הוא הכרחי לסדר חברתי. אגב, גם וולטר, יש גם שלבים בהשכלה. וולטר עצמו אמר, אם המשרת שלי לא היה מאמין באלוהים שיעניש אותו, היה שוחט אותי כשהייתי ישן בלילה. וזה נכון גם לשפינוזה ואחרים. בלי אמונה באל גואל ומשגיח, אין סדר חברתי. או אפשר להגיד את זה בצורה אחרת, חברה אתאיסטית, או חברה שיש לה מושג של אל נשגב, לא מתערב, לא שורדת כחברה. אנחנו טוענים היום, אנחנו מחשבות פוליטיות מודרניות לכאורה שוללים את זה, כי אנחנו אולי שוללים בכלל את מושג ההמון, אבל זאת שאלה מאוד מעניינת. האם ננסח את זה כשאלה גדולה במחשבה פוליטית, האם המיתוס הוא הכרחי לקיום של קהילה פוליטית? כן? אדם יכול לשאול על מוסדות אנושיים אחרים, קהילה פוליטית, משפחה. האם אם הכל היה שקוף לנו על מה אחר חושב עלינו בתנאים משפחתיים, האם המשפחה הייתה שורדת? או האם יש איזה צורך במיתוס או באיזושהי הסתרה לשרידות של תנאים של חברה? אולי העני אגב, גם העני עצמו, האם הוא היה שקוף לעצמו עד הסוף? האם הוא היה שורד? בכל מקרה, הקדמונים האמינו, הרמב"ם בכללם, הוא מייצג את זה בצורה מאוד עמוקה, שסדר חברתי מחייב אמונות הכרחיות, וזה מעשה לא אחראי מבחינה פילוסופית. לפילוסוף להתחיל להפיץ כל מיני אמיתות מטאפיזיות שעלולות לקעקע את הסדר החברתי, ולכן מה שהוא צריך לעשות זה להיזהר. להיזהר. כן? יש דברים שאם אתה חותר לאמת, אתה צריך לעשות בסתר, כי אמת וסדר חברתי לא קיימים. אגב, הם, בהסתכלות על העולם שלנו, אולי הם יגידו שהמיתוס, אנחנו חיים במיתוס, רק המיתוס הוא שאין לנו מיתוס. ויכול להיות שזה מיתוס עוד יותר גרוע. תשאל את עצמך את השאלה הבאה. חיילים לפעמים בשדה הקרב שואלים את עצמם את השאלה הזאת. אם לנו ולצד השני שעומד מולנו, ופה אנחנו נאבקים אחד בשני לחיים ובמוות, היה כל הנסיבות שהביאו אותנו לקו החזית, היו שקופות לחלוטין. היינו יודעים את מי החליט ולמה, מאיזה מניעים וכו' וכו' שהביאו אותנו לכאן. כמה מאיתנו היו אוחזים בנשק? זאת שאלה מאוד עמוקה. האם הסדר החברתי מחייב איזשהו מיתוס, והאם קעקוע של המיתוס הוא בעצם לא ניסיון חסר אחריות של עמדות פילוסופיות מסוימות. אגב, אני רוצה להעיר, אחד מגדולי הפרשנים של מורה הנבוכים, ואולי פילוסוף פוליטי מאוד חשוב, לאו שטראוס, שכדאי כמובן לעסוק בו,
היה פילוסוף מודרני שחשב שאחד מהאסונות הגדולים של הברוטליות של החברה האירופאית במאה ה-20 היא בגלל שהפילוסופים המובילים שלה נקטו בחוסר אחריות בהפצת אמיתות שיצרו ניהיליזם, ושהם היו צריכים ללמוד משהו מהפילוסופים הקדמונים יותר על הקשר בין אמת לסוד. בכל מקרה, הרמב"ם, כמו שאמרנו, יש לו דוקטרינה של אמיתות הכרחיות. אומרים האנשים שדוגלים בפירוש של קדמות העולם, שגם מושג חידוש העולם הוא אמת הכרחית. דהיינו, כשהרמב"ם אמר, יש חידוש, וממילא יש התגלות, הוא לא אמר את זה כי הוא חשב שיש פה הסתברות מטאפיזית לחידוש ולא התגלות. הוא אמר את זה בגלל שבלי הכרה באמת הזאת, בלי הפצה של האמונה ההכרחית הזאת, בעצם לא רק שלא תהיה השגחה בעולם, ואז כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה, גם למצוות, לחוק כמקור סמכות. הרי בעיני ההמון מקור הסמכות של החוק, של ההתגלות, זה בגלל שריבון עליון, האל, ברצונו, פקד עליך לעשות את זה. בלי מושג הרצון בעצם אין מעמד לחוק. וממילא אנחנו ניכנס לאיזשהו ניהיליזם נורא, ולכן הרמב"ם מאוד זהיר בפני השטח לאשר את מושג החידוש ולאשר את אפשרות ההתגלות הרצונית. אבל בעומק, כפילוסוף זהיר, הוא סבר את קדמות העולם. ככה קוראים הרדיקלים של מורה הנבוכים את מורה הנבוכים. עכשיו, האנשים שדוגלים באמת השמרנית, בתפיסה השמרנית, בקריאה השמרנית, יגידו, נכון, זה נכון שיש אמונות הכרחיות, אבל הם לא מגיעים עד לשאלת החידוש. ישנם, זה שהאל כועס, זאת אמונה הכרחית, כי האל לא כועס, אי אפשר לייחס לאל כעס. זה שהאל, אגב, ואנחנו עוד מעט ניכנס לזה כשנעסוק בתורת ההשגחה, זה שהאל משגיח על כל אחד, וכל מי שעושה עבירה הוא רושם באיזשהו פנקס שהוא עשה את העבירה הזאת, והוא עוד יבוא איתו חשבון על העבירה הזאת, זאת אמונה הכרחית, גם הם מסכימים. אבל הם לא מסכימים שמכלול האמונות ההכרחיות חודר עד לכדי שאלת הבריאה ושאלת ההתגלות. שם באמת הרמב"ם חשב שזאת אפשרות מטאפיזית אמיתית, שתיתכן בריאה והתגלות, והוא חובק אותה בגלל שזה יסוד התורה כולה. דהיינו, אפשר לנסח את הוויכוח בין הקריאה השמרנית לקריאה הרדיקלית של מורה הנבוכים, בשאלה עד כמה ולאיזה עומק ואיזה היקף מגיע מושג האמונה ההכרחית, והאם הוא כולל בתוכו גם את האמונה הפשוטה בבריאה יש מאין והתגלות רצונית. כשאנחנו מגיעים לגופי הדברים עצמם של מורה הנבוכים, וזה הייתי אומר אולי המקום שבו אלה שדוגלים בתפיסת הקדמות נאחזים בו. כשהרמב"ם, אחרי שהוא עוסק בשאלת הבריאה והקדמות, הולך לטפל בבעיית הנבואה. ואחר כך בשאלת ההשגחה. אנחנו רואים שהוא בעצם מפרש אותם על פי הקדמות. זאת אומרת, הוא רוצה להגיד לך, תדע לך, יש מושג של התגלות שלא מצריך ייחוס רצון לאל, יש מושג של השגחה שלא מצריך ייחוס רצון לאל, ובתפיסות האלה, בהנחות האלה, נצטרך לעסוק עכשיו. מהי תפיסת ההתגלות וההשגחה לפי העמדה, איך שהרמב"ם מתאר אותה במורה נבוכים, ואיך במובן מסוים הרמב"ם מתאר אותם במורה נבוכים, כך שאפשר לחבוק מושגים יסודיים כאלה בתולדות הדת, בלי יחס רצון לאל.